סופגנית. את תעמדי כאן, כן, פה, פה, פה. את תהיי היום. אני היום, אני ה-50, וואו! את גברת ככה, את תהיי אתמול. את תעמדי קצת מאחורי. אני יודעת מה זה, יום רביעי. יפה. אתה אמר למה, אתה תהיה שלשום. זה היה יום שלישי. שלשום. אחת, שתיים, שלוש. לא היום, לא אתמול, שלשום. נכון. אז תעמוד קצת מאחורי גברת ככה. ביום שלישי כתבו את המכתב. כתבו בו שמחורתיים יערך הטקס ובו יחולק הפרס, ואז תסתכלו. המחר של יום שלישי הוא יום רביעי, והמחורתיים של יום שלישי הוא... יום חמישי! זה אני! אני יום חמישי! הטקס זה היום! הטקס זה היום! היום או לא!